שלום חברים, הגעתם לערוץ שלי, מתמטיקה עם רחלי, והיום אנחנו נפתור שאלה מבגרות של 3 יחידות. שאלון ראשון, זה רלוונטי יותר לתלמידים שלומדים בכיתה י' וי"א. בואו נתחיל. גיא אפה עוגה בתבנית עגולה, אורך הרדיוס של תבנית הוא 14 סנטימטר. באלף צריך למצוא את השטח של בסיס התבנית. בואו נבין רגע מה זה רדיוס. רדיוס זה בעצם קטע שיוצא ממרכז המעגל. אם אני מתמקדת שנייה במעגל הגדול, אז יוצא ממרכז המעגל ומגיע לאיזושהי נקודה על המעגל. אז במקרה שלנו יש לנו רדיוס שאורכו 14 סנטימטר. אם נסתכל על המעגל האפור יותר, אז עוד הפעם, ממרכז המעגל יוצא קטע, עד לנקודה שנמצאת על המעגל האפור, והרדיוס הזה אורכו 8. עכשיו אני יכולה להעביר מלא רדיוסים, וכל הרדיוסים במעגל האפור יהיו שווים ל8. עכשיו אנחנו צריכים למצוא את השטח של הבסיס, התבנית. אז התבנית היא כל התבנית הזאת, ושטח של עיגול מחשבים בעזרת נוסחה הבאה. r בריבוע כפול פאי. מה זה r? r זה הרדיוס שלנו, הוא שווה 14, אז נציב במקום ה-r הזה 14. בריבוע כפול פאי. ניקח מחשבון, נחשב כמה זה 14 בריבוע, כלומר בחזקת 2, זה יוצא לנו 196 כפול פאי. אבל אפשר לרשום במחשבון 196 כפול פאי. אתם פשוט צריכים ללחוץ על שיפט, ולמטה מופיע לכם פאי בצבע צהוב כזה קטן. אם אתם לא מוצאים, אז אתם יכולים גם לרשום במקום פאי 3.14. יש פה מלא ספרות אחרי 14, אבל מספיק שנסתפק בשתי ספרות אחרי הנקודה, ולכן התשובה הסופית יוצאת 615.75. אז עוד הפעם, אפשר להשאיר את הפתרון כך, ואפשר להשאיר את הפתרון בלי הפאי, 615.75. גיא ציפה את החלק העליון של העוגה. את החלק המרכזי של העוגה, השטח האפור בסרטוט, הוא ציפה בשוקולד. ואת שאר העוגה הוא ציפה בקצפת. השטח המצופה בשוקולד הוא בצורת עיגול שהרדיוס שלו 8 סנטימטר. בבית אחד צריך למצוא את השטח שציפה גיא בשוקולד. כלומר, אם אמרו לי שמה שמצופה בשוקולד זה העיגול הפנימי הזה, בצבע אפור, אז אני פשוט צריכה לקחת ולחשב את השטח שלו. אז עוד הפעם אני משתמשת בדיוק באותה נוסחה. r בריבוע כפול פאי. אז הרדיוס שלנו הוא 8, אבל בריבוע כפול פאי. כלומר קיבלנו ששטח העיגול שמצופה בשוקולד זה 64 פאי. כמובן שאפשר להשאיר את התשובה כך, אבל אפשר גם לכתוב כפול פאי במחשבון, ואנחנו נמצא, עוד פעם, פאי זה 3.14, ואנחנו נמצא שהפתרון הוא 201.06 סמ"ר. שכחתי לציין, גם בסעיף א' חייבים להגיד שזה סמ"ר, כי אנחנו בעצם מתעסקים בשטחים. אנחנו ממשיכים לסעיף ב' 2. בסעיף ב' 2 אמרו לי למצוא את השטח שציפה גיא בקצפת. עכשיו תראו, בעיקרון מצאתי את כל השטח הזה, זה 615.75 או 196 פאי, ומצאתי את השטח שמצופה בשוקולד, שזה בעצם 64 פאי או 201.06 סמ"ר. עכשיו, איך אני מוצאת את השטח הלבן של הקצפת? אפשר לקחת את כל השטח הגדול ופשוט להוריד את השוקולד, ואז אני אשאר עם הקצפת. כלומר, לקחת את ה-615.75, להוריד את השטח של השוקולד,
ואנחנו נשאר עם השטח של הקצפת. אז בואו נעשה את זה. שטח הלבן שמצופה בקצפת שווה לשטח כל העיגול הזה, פחות השטח שמצופה בשוקולד. אז שטח כל העיגול, כמו שאמרנו, 615.75 סמ"ר, פחות השטח שמצופה בשוקולד זה 201.06, ואנחנו נקבל שהשטח הלבן של הקצפת הוא בעצם 414.69 סמ"ר. כמובן שאפשר לעשות גם עם הפאי. אנחנו ניקח את השטח של הפאי 196 פאי, פחות 64 פאי, ואז נקבל שזה 132 פאי. אז שתי התשובות האלה מתקבלות בבגרות, גם התשובה הזאת וגם התשובה עם הפאי. סיימנו את הסעיף ב', נעבור לסעיף ג'. גם יעל אפתה עוגה בתבנית עגולה. קוטר העוגה שאפתה יעל גדול ב-20% מקוטר העוגה שאפה גיא. יעל רצתה להגיש את העוגה שאפתה על מגש בצורת ריבוע. אז יש לנו בג' את הסרטוטים 1 עד 3, והם מתארים מגשים בגדלים שונים. בחרו מבין הסרטוטים 1 עד 3 את המגש שגודלו מתאים לעוגה שאפתה יעל. אז מה שאת צריכה להבין, אני צריכה פשוט להתאים את הגודל של כל אחד מהמגשים האלה, המרובעים, לעוגה שלי. אם נסתכל עכשיו על העוגה שלי, הרדיוס פה 14. קוטר זה 2 רדיוסים. זה פשוט מוסיפים לרדיוס הזה עוד רדיוס בהמשך, ואנחנו מקבלים קוטר, כלומר 14 ועוד 14, אני מקבלת שהקוטר שלנו 28. עכשיו, 28, כמובן שייכנס גם פה, וגם פה, וגם פה. זה קצת יהיה יותר גדול, זה עוד יותר גדול, ופה זה פחות או יותר יתאים, יהיה קצת גדול ב2 סנטימטר. אמרנו שזה 28 סנטימטר הקוטר. אתם רואים שהוא נכנס? אפילו יישאר לנו 2 סנטימטר ספר. עכשיו אני צריכה לחשב אבל עוגה שהקוטר שלה גדול ב-20%. אז למטרה הזאת אני אשתמש בשיטה שנקראת שיטת ערך המשולש. אני בונה מין טבלה קטנה כזאת בצד. מספר מול אחוז, ואני ממלאה אותה. אני מבינה שיש לי קודם כל קוטר 28 של העוגה המקורית, כי אמרנו שאנחנו בעצם מחברים פה 14 ועוד 14, ביחד זה 28 סנטימטר, וזה היה 100% שלי. עכשיו, מה קרה לעוגה? לקוטר, הוא גדל ב-20%. אז במקום להישאר 100%, התווספו עוד 20%, אז סך הכל נהיה לי קוטר של 120%. מה עושים בטבלה הזאת? אנחנו תמיד כופלים באלכסון. אתם רואים, אנחנו בעצם מקבלים סוג של משולש כזה, בגלל זה נקרא ערך המשולש. אנחנו כופלים באלכסון תמיד, כלומר 120 כפול 28, ומחלקים ב-100, בנתון השלישי שנשאר. אז 28 כפול 120 חלקי 100, אני אקבל שהקוטר החדש שלי שגדול ב-20% הוא 33.6 סנטימטר. כלומר, זה הנתון שחסר לי פה. עכשיו תראו, 33.6 סנטימטר לא ייכנס פה, כי יש לי פה 30 סנטימטר. זה יותר גדול. גם ב-32 לא ייכנס.
העוגה הזאת תבלוט ותימחץ. אבל ב-34 כן נכנסת. בסדר? ולכן, הנה אני מציירת את העוגה הזאת, והקוטר שלה 33.6 סנטימטר, ולכן היא תיכנס פה. אז התשובה הסופית בסעיף ג' אנחנו נבחר את המגש מספר 1, כי מבחינת הקוטר הוא הכי מתאים, ושם העוגה כן תיכנס. אז אם אהבתם את הסרטון, תפרגנו בלייק ותצטרפו אליי לסרטונים הבאים. אני מפרסמת כל שבוע, תעקבו אחריי וניפגש בסרטון הבא. ביי לכולם.